מנור סולומון עובר בהשאלה מטוטנהאם ללידס יונייטד עד לסיום העונה, אחרי שבשנתיים האחרונות התקשה מאוד בגלל פציעות. הוא יורד ברמה, יורד לצ'מפיונשיפ, לקבוצה שכרגע יש לה יומרות לעלות לליגה הראשונה חזרה. עכשיו אני אסביר בדיוק את הסיטואציה ואת המצב לדעתי עם מנור, אבל בעיקר נתמקד בתחרות שיש לו על העמדה, ואיזה שחקנים הוא אמור לשחק ולפגוש במהלך השנה הזאת בצ'מפיונשיפ. ונתחיל כמובן מהדיווחים היבשים שהתפרסמו גם במספר ערוצי תקשורת ואצל פבריציו רומנו, שדיווח על כך שהוא עובר ללידס, אבל הוא צריך כמובן לעבור עדיין בדיקות רפואיות, לכן זה עדיין לא רשמי לחלוטין, וסירב לחטאפה מהליגה הספרדית הראשונה מעל הליגה, כי להישאר באנגליה תמיד היה בראש סדר העדיפויות שלו. ואני אוהב את ההחלטה הזאת, אני אסביר לכם גם בדיוק למה. הכדורגל באנגליה לא סתם הוא הכדורגל היוקרתי ביותר, והכדורגל שבעצם מנקז אליו הכי הרבה כסף והכי הרבה עניין. עכשיו, לידס היא בליגה השנייה, נכון, זה אמנם לא הליגה הראשונה ולא היוקרה של הפרמייר ליג, אבל יש פה את העניין, צריך להבין את הסיפור המלא של לידס. לידס חזרה לפרמייר ליג אחרי שבעונת 2003-2004 ירדה, זה מועדון עם המון היסטוריה, שירד שתי ליגות והצליח לחזור בשנת 19-20 חזרה לפרמייר ליג, ואפילו לסיים מקום תשיעי בעונת החזרה שלה, אבל אז שנה לאחר מכן מאוד מאוד קשה בפרמייר ליג, אם אין לך עקביות, סיימה מקום 17, ניצלה מירידה, ועוד עונה לאחר מכן, שזה בעצם עונת 22-23, ירדה חזרה לצ'מפיונשיפ. בעונה שבה מנור סירק בפולאם וגם כבש נגד השער, למי שזוכר, ואז בעצם שנה שעברה היא שיחקה בצ'מפיונשיפ, וסיימה מקום שלישי, כשאיפסוויץ' ולסטר, מקום ראשון שני, עלו כבר אוטומטית לפרמייר ליג, ובמשחק האחרון בפלייאוף של הצ'מפיונשיפ היא הפסידה לסאות'המפטון, שלקחה לה את המקום האחרון בליגה הבכירה, אבל השאיפות של הקבוצה הזאת הם חד משמעית לעלות חזרה לפרמייר ליג. ובמובן הזה מנור כן קצת מאמר על הקבוצה שעל פי סוכנויות ההימורים היא הפייבוריטית לסיים במקום הראשון בצ'מפיונשיפ, שהיא ליגה מאוד מאוד קשה, וגם הקבוצה שבדרך כלל פייבוריטית לא בהכרח זוכה בליגה, אבל לידס היא הפייבוריטית הברורה מבחינת סוכנויות ההימורים, שנייה לה רק ברנלי, ומשם זה שוויוני מאוד, וכמעט כל קבוצה יכולה להיות בטופ 3-4. ולמרות זאת, לידס פתחה את העונה בצורה לא כל כך משכנעת, מקום שישי בליגה, כשיש לה כרגע 5 נקודות, ניצחון ושני תוצאות תיקו, במאזן של 5-3 בשערים. היא הפסידה בגביע הליגה לבורו, שהיא גם אמורה להיות אגב אחת הקבוצות שיכולות לעלות מהליגה הזאת חזרה לליגה הראשונה. אבל בליגה עשתה תיקו 3 עם פורצמות, שאמורה להיות יחסית קבוצה תחתית, וגם את זה היא הצליחה איכשהו בשיניים להוציא בדקה ה-95. עשתה תיקו 0 עם ווסט ברומיץ' במשחק שהשערים הצפויים בו היו שוויוניים לחלוטין, 0.7 לשתי הקבוצות, וניצחה את שפילד ונסדי, שאמורה להיות גם קבוצה פחות או יותר מרכז תחתית בטבלה. זאת אומרת, היא פתחה בצורה לא כל כך משכנעת, אבל יש פער עצום בין ללכת למועדון כזה לבין ללכת למועדון כמו חטאפה. אם אני מסתכל על ההישגים של חטאפה במהלך השנים האחרונות, היא קבוצה שהפכה להיות סוג של מקום בת באזור התחתית אמצע, יותר לכיוון התחתית ב3-4 שנים האחרונות, אבל היא לא כבשה ב4 שנים האחרונות יותר מ-42 שערים בעונה. אם אני לא הולך עוד 3 שנות אחורה אחרי העונה הקודמת, זה 34 שערים, 33 שערים ו-28 שערים. עכשיו צריכים להבין, מנור הוא שחקן התקפי כמו שאתם יודעים, והוא צריך להשיג מספרים, במיוחד אחרי העונה האחרונה שבה הוא היה פצוע, ולכן לשחק בקבוצה כמו לידס, יש בזה היגיון, כי קבוצה כמו לידס כבשה שנה שעברה 81 שערים. אני אומר את זה כמובן שאני יוצא מנקודת הנחה שלא היו למנור המון הצעות על השולחן, זה ההצעות לפחות שאנחנו יודעים עליהן, יכול להיות שהיו עוד הצעות מאחורי הקלעים, אבל הוא רצה מאוד להישאר באנגליה, ויש בהיגיון באומנם לרדת רמה לקבוצה שהיא פיבוריטית לחלוטין לעלות, ולזכות מהקרדיט במידה ואתה עוזר לה לעלות לליגה הראשונה, מאשר ללכת לליגה, לשחק בליגה הראשונה בספרד, אבל להיות בקבוצה תחתית שכמעט תמיד יושבת מאחור מתגוננת, ויהיה לך הרבה יותר קשה להביא את עצמך לידי ביטוי ולספק איזה שהם מספרים, בטח בקבוצה כמו חטאפה. מה גם שצריכים לזכור בכלליות שבלליגה מופקעים פחות שערים, במיוחד במשחקים שהם משחקים לא שמערבים את ברצלונה, ריאל מדריד, אתלטיקו מדריד וכן הלאה, בדרך כלל יש שם פחות שערים לדוגמה מאשר בליגה האנגלית. כאן בוא נגיע לתכלס, מי מתמודד עם מנור על העמדה? הבעיה הכי גדולה היום של לידס זה העובדה שאין להם שחקן שנמצא באמת משחק בעמדת ה-10. יש להם את ברנדון אירונסון שכרגע משחק שם בסוג של לית ברירה, אבל עדיין חסר להם מישהו דומיננטי בעמדה הזאת, וראיתי כתבות גם שמקשות את מנור להם הזאת, אבל עדיין ממש מוקדם להגיד. עכשיו צריכים להבין, לידס ממש עכשיו נפטרה מכמה שחקנים שהם גם שחקנים משמעותיים, שניים מהם יושבים ממש על העמדה של מנור. קודם כל יש את ג'ורג'יניו רוטר שעבר כרגע לברייטון ממש אחרי המשחקים האחרונים, הוא גם הספיק לשחק דקה במשחק ביום שבת האחרון. ארצ'י גריי שעבר לטוטנהאם, אולי כחלק אתם יודעים כטרייד מהעסקה, באזור 41 מיליון יורו. כמו שאתם רואים, הם קיבלו הרבה כסף בחלון העברות האחרון. יש את קריסנסיו סומרוויל שממש היה הכוכב שלהם בשנה שעברה,
כבש 20 שערים, היה מלך השערים שלהם, בישל 9 שערים, ולואי סיניסטרה, שניהם משחקים ממש על העמדה של מנור, על שחקן הכנף בצד שמאל, שניהם עזבו עכשיו, ולכן גם נוצר פער. את מי שהביאו בליץ בשביל להחליף אותם, זה גם את לארג'י רמזני, שזה שחקן ששיחק שנה שעברה באלמריה, שירדה לה לליגה השנייה, ובגלל הירידת ליגה כנראה חיפשו להיפטר ממנו, בתמורה לאזור $8 מיליון, משהו כזה, הם הביאו אותו, גם יושב בדיוק על העמדה של מנור, קיצוני שמאלי, כבש שנה שעברה 3 שערים, בישל 5 בישולים בלליגה. צריכים להגיד, למרות שכבש 3 שערים, היה לו שערים צפויים של כמעט 5. השחקן צעיר הוא בן 23, נמוך, הוא 1.67 מטר, והוא פשוט סילון, באמת, שחקן מהיר בטירוף. קיצוני שמאלי זה העמדה הטבעית שלו, הוא יכול לשחק גם בצד ימין, הוא משחק טוב בשני הרגליים, הוא ממש משתמש הרבה בשני הרגליים. החתימו אותו ל-4 שנים, ומעניין מה תהיה הרוטציה כאן. יש את דניאל ג'יימס ששיחק, למי שזוכר, יחד עם מנור לתקופה מסוימת גם בפולם, ב-22-23. הוא משחק, רשום כאן קיצוני שמאלי, אבל הוא משחק יותר בצד הימני. ויש את ווילפריד נונטו שהוא חלוץ איטלקי, צעיר גם בן 20, מכדרר מעולה ומכדרר לפעמים גם יותר מדי. עכשיו הוא יכול לשחק גם מאחורי החלוץ, הוא יכול לשחק גם בתור חלוץ, הוא יכול לשחק גם את ה-10, גם את ה-second striker, גם את החלוץ מטרה, גם בכנפיים, אבל בדרך כלל מצוותים אותו במרכז, יותר נוח לו לשחק במרכז, ולמרות שבמשחקים האחרונים, כנראה בגלל אילוצים, הוא שיחק בצד שמאל, בעמדה של מנור ושל רמזני. לא שחקים כרגע שיכולים לשחק על העמדה של מנור, אין פה המון עומק בחלק ההתקפי. לקראת עונה ארוכה בצ'מפיונשיפ, הצ'מפיונשיפ זו עונה ארוכה מתישה, אני מניח שהביאו לכאן לפחות עוד שחקן אחד או שניים בקבוצה הזאת בשביל שיהיה להם עוד קצת עומק, כי זה לא מספיק, אבל בוא נגיד שמבחינת ההיררכיה על העמדה שלו, מנור ככל הנראה יהיה ראשון או שני, במיוחד בהתחשב בכך שהוא מגיע מקבוצה כמו טוטנאם. ואם אתם זוכרים, כבר שהוא הלך לטוטנאם, אני דיברתי בדיוק על הדברים האלו, שגם אם הוא מגיע לטוטנאם והוא לא מסתדר, הוא לא משחק, הוא לא מוצא את המקום שלו, להגיע בהשאלה מקבוצה כמו טוטנאם לקבוצה אחרת, זה אחרת, זה נותן לך מעמד יותר גבוה, בוא נגיד, מאשר שחקנים שמגיעים מלמטה. אז מנור מאמר על עצמו, והוא עושה את זה אחרי שהוא לא שיחק הרבה מאוד זמן, ואני מקווה באמת שהוא הצליח להביא את עצמו לידי ביטוי ולספק כאן מספרים, ולספק יכולת טובה במדי לידס, כי בסוף העיניים נשואות כלפי הקבוצות האלו בכמויות לא פחותות מאשר שחקנים שמשחקים בלליגה. ואני לא משלה את עצמי שהוא יחזור להיות פתאום שחקן רוטציה בטוטנהאם, כי זה עדיין רחוק, והוא צריך להראות שהוא יכול להישאר בריא למשך עונה שלמה, ולשחק בליגה הזאת וברמה כזאת, אבל במיוחד עם לידס עולה השנה יחד איתו ליגה, זה יכול לשחק מאוד לטובתו. בצד הפחות חיובי צריכים לזכור שלידס לא מושקעת בו, כי היא מביאה אותו רק להשאלה, היא ככל הנראה תהיה מושקעת יותר ברמזני, או בשחקנים שישארו עבורה, ויוכלו לתת לה גם תשואה טובה, כמו שראינו שהיא עשתה השנה עם שחקנים שהיא מכרה לפרמייר ליג, למרות שהיא לא עלתה לפרמייר ליג. ובמקרה הכי גרוע, הוא סך הכל מושאל, הוא יכול לחזור שנה הבאה לטוטנהאם ולמצוא קבוצה אחרת, בין אם זה באנגליה, בין אם זה במקומות אחרים. אני מאמין שעדיין יהיה לו ביקוש, כל עוד הוא ייתן עונה סבירה ומעלה, ויראה שהוא בריא השנה בלידס. תנו לדעת מה אתם חושבים בתגובות, חברים, תודה רבה שצפיתם. עם ישראל חי, יאללה ביי.